הקהילה הלהט"בית נתפסת על ידי רבים כמקשה אחת, אך למעשה מדובר במגוון קהילות שהכללתן תחת כותרת אחת מטשטשת את ההבדלים ביניהן. על אחת הקהילות שאינן זוכות לייצוג הולם בכתבה הבאה. הפתיחות היחסית לזוכה הקהילה ההומוסקסואלית בשנים האחרונות מעט פסחה על הקהילה הטרנסג'נדרית, אשר מוסיפה לסבול הדרה ואלימות מדי יום. בכל שנה מציינים ברחבי העולם את יום הזיכרון לקורבנות השנאה הטרנסופובית. כל שנה יש טקס לכבוד אותם קורבנות מכל העולם שחוו אלימות ואף נרצחו על רקע מגדרי. בחברה שלנו יש חוסר מודעות לקהילה הטרנסג'נדרית. השנה בחרו חברות וחברי הקהילה לקיים את העצרת מול תחנת משטרה, במחאה על אלימות משטרתית ויחס מזלזל. כל שנה נרצחות מסביב לעולם מאות נשים טרנסיות ואנשים טרנסג'נדרים כתוצאה מאלימות טרנספובית, כתוצאה מזה שהחברה לא מקבלת אנשים טרנסג'נדרים. השאירו אותנו ללא מזון וכמעט ללא מים, התעלמו ממצוקתה של זוגתי ומהפציעה והכאב שנגרמו לה עקב הזיקי הרגליים בהם הייתה כבולה חצי יום. אצל מרבית האנשים ישנה הלימה בין המין הביולוגי לבין זהותם המגדרית. כלומר, מי שנולד זכר מבחינה ביולוגית חש שזהותו המגדרית היא של זכר. הערכה היא כי 3% מהאוכלוסייה חשים חוסר התאמה בין המין הביולוגי שלהם לבין זהותם המגדרית. כאשר הציבור הרחב נחשף לאפשרויות הללו, הדבר מאיים לא פעם על תפיסת הזהות המגדרית שלו. הבעיה העיקרית של אנשים טרנסג'נדרים זה שהם במידה רבה הם מודרים מלהיות חברים מלאים או אזרחים מלאים בחברה. בעצם הזהות של אנשים טרנסג'נדרים מוטלת לא פעם בספק גם על ידי המדינה. המדינה דורשת כדי לשנות את המין הרשום במסמכים של אדם טרנסג'נדר שהוא יביא הוכחה לביצוע ניתוח לשינוי מין. הבעיה שרוב קהילה טרנסג'נדרית לא עוברת את הניתוחים האלה, בין אם הם פשוט לא רוצים, ובין אם זה עולה מלא כסף וזה לא נגיש. אז יוצא שיש אנשים שחיים במין מסוים ורשום להם בתעודת זהות הפוך, וזה יוצר להם מלא בעיות. בבנק אני עוד לא שיניתי בתעודת זהות לזכר, הייתי רשום כנקבה. והמוקדנית פשוט סרבה לתת לי שירות, היא חשבה שאני עובד עליה. אמרתי לה שאני טרנסג'נדר, אמרתי לה, כאילו, יש את כל השאלות האלה, מה השם של הבית ספר היסודי, והמין לא, הוא לא משהו מזהה, זה כאילו, או אחד או אפס. זה לא, מבחינתי אפשר למחוק אותו מתעודת זהות, הוא לא מזהה. ועדה לא תקבע אם אני גבר או אישה! ועדה לא תקבע אם אני גבר או אישה! להתנות את ההכרה בזהותו של אדם, בזהות שבה הוא חי יום-יום, מציג את עצמו ומוכר על ידי החברה, בביצוע פרוצדורה כירורגית שאולי הוא רוצה אותה, אולי הוא לא רוצה אותה, זאת הפרה מאוד קשה של זכויות אדם ואזרח. לקראת הבחירות שמענו הבטחות רבות לשיפור מצבה של הקהילה הגאה, אך מעט פוליטיקאים גילו בקיאות בצרכיהם השונים של הקבוצות המרכיבות את הקהילה. לא רק צריך להגדיל את הענישה לפשע שנאה, צריך להכניס לפשע שנאה את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם ולא אם עשיתי ניתוח כזה. כעת, ניתן רק לקוות שביום הבחירות ייתנו לשוקי ושאר חברי הקהילה הטרנסג'נדרית להצביע לכנסת על אף הפער בין חזותם למין הרשום בתעודת הזהות שלהם. ופרט לקושי הבירוקרטי, ראוי לבדוק אילו מפלגות מקדמות בפועל את צורכי הקהילה הלהט"בית.